קובי הנחש, כתבה ריקי זקן. קובי הוא נחש מאוד נרגש. הוא כבר בן 4. כובע אדום ארוך לראשו, וחולצה ירוקה עם צווארון לגופו. כולם מצפים ממנו להתנהג כבר כמו נחש גדול, שכולם יפחדו ממנו. אבל קובי הוא נחש נרגש מאוד. כל יום הוא שר לעצמו. אני צוחק, אני צחקנוביץ', אני בוכה, אני בחיינוביץ'. כן, אני נחש מאוד רגיש. בגיל שנה הוא שיחק בגינה עם החרקים. בגיל שנתיים שיחק תופסת עם העכברים. בגיל 3 הוא אמר שהוא צמחוני, וכולם חשבו שזה יעבור לו והוא יהיה נחש רגיל כמו כל הנחשים בגילו. אבל קובי המשיך לשיר, אני צוחק, אני צחקנוביץ', אני בוכה, אני בחיינוביץ', כן, אני נחש מאוד רגיש. ביער, כולם מדברים עליו. קובי הוא נחש מוזר, הוא שונה, לא מתנהג כמו משפחתו, אפילו לא דומה. הוא שר ורוקד, ולשחק הוא אוהב. קובי נשאר בשלו, נחש שמח הרגיש. ואין לו כוונה להפחיד, לא עכשיו, ולא בעתיד. וכששואלים אותו, הוא עונה. אני צוחק, אני צחקנוביץ', אני בוכה, אני בחיינוביץ', כן, אני נחש מאוד רגיש.